שלום, תודה שחזרתם אליי. שיעור קודם ראינו מה זו העתקה ליניארית חד חד ערכית. בשיעור הזה נראה מה זו העתקה ליניארית שאייל. אז בואו נתחיל. וכהרגלנו, תחילה התיאוריה שכבר ראינו. U ו-V מרחבים וקטורים, העתקה ליניארית מ-V ל-U, עם T של U ועוד V שווה T U ועוד T V, ו-T של אלפא U שווה ל לאלפא T U. והנה, מה עוד ראינו? העתקה מ-V ל-V נקראת אופרטור ליניארי. עבור ההעתקה הליניארית 0 עובר ל-0, נגדי עובר ל-נגדי. הגרעין של t זה אוסף כל הוקטורים ש-t שולחת ל-0, וזהו תת מרחב של v שנקרא kr t. התמונה זה אוסף כל הוקטורים ב-u שיש להם מקור על ידי t, נקראת עם t, והיא תת מרחב של u. דבר נוסף שראינו, מה זה חד-חד-ערכי, אותה הגדרה מוכרת של פונקציות, ואצלנו ראינו ש-t חד ערכית, אם ורק אם, קר T שווה לאפס. בשיעור הזה נדון בהעתקה שהיא על. תחילה נראה את ההגדרה, נראה דוגמאות, ואז כמובן המשפט שאומר איך לבדוק שהעתקה היא על. אז הנה ההגדרה, V ו-U מרחבים וקטורים מעל אותו שדה F, ו-T מביא ל-U, העתקה ליניארית. אזי, העתקה T נקראת על, אם לכל U ב-U קיים V ב-V כך ש, TV שווה ל-U. במילים אחרות כתוב כאן שלכל U יש מקור. אז אם לכל U ב-U יש מקור, פירושו שהתמונה של T היא כל U. כלומר, התמונה היא כל הטווח. שימו לב שזו בדיוק אותה הגדרה כמו בפונקציות. אנחנו לא מגדירים משהו חדש, משתמשים באותו מונח מוכר עבור העתקות לינאריות. הנה הדוגמה שכבר ראינו. נסתכל על העתקה t מ-r2 ל-r3 שמוגדרת על ידי t של a, b שווה שני a, a ו-0. אז מה אנחנו רואים פה? אם אני מסתכלת על הוקטור 1, 1, 1 ב-R3 בטווח, לא יהיה לו מקור על ידי T. למה? זוכרים מה T עושה לווקטור מ-R2? יש לי פה מספר שהוא פעמיים הרכיב השני והרכיב השלישי תמיד מתאפס. אז אין מצב שנמצא איזשהו וקטור ב-R2 שנפעיל עליו T ונקבל 1, 1, 1. הראשון הוא לא פי 2, השני, והשלישי הוא לא 0. אין לזה מקור. אבל זה נמצא ב-R3, בטווח. מה זה אומר? נכון, ש-T לא על. והנה המשפט שלנו. מה יגיד המשפט? V ו-U שני מרחבים ו-T מביא ל-U לינארית, אז... תיאל אם ורק אם, Dnn t שווה לדים dn u. לא צריך לבדוק שהמרחב nt שווה למרחב u, מספיק לבדוק מימד, שהמימד של התמונה זה המימד של כל u, מימד הטווח. לבדוק מימדים בדרך כלל יותר פשוט מלבדוק מרחבים. בדוגמה שלנו, איבר כללי בתמונה היה משהו מהצורה שני A, A, 0. כל וקטור ב-R, 2, שהפעלנו עליו T, מה קיבלנו בסוף? משהו מהצורה שני A, A, 0. אנחנו כבר יודעים שככה נראית התמונה, ואנחנו כבר יודעים שזה מרחב וקטורי. את המרחב הזה אפשר לפרוס על ידי וקטור אחד בודד, 2, 1, 0, ולכן מימד התמונה 1. לעומת זאת, המימד של U, שזה r3 הוא 3, מימד התמונה 1, המימד של u הוא 3, נכון, זה אומר ש-t לא על. עכשיו נוכיח את המשפט. כבר ראינו שהתמונה זה תת מרחב של u, התמונה עם t נמצאת ב-u והיא תת מרחב של u. על פירושו שהתמונה שווה ל-u. במילים אחרות, מה אנחנו רוצים שיקרה כאן? נכון, אנחנו רוצים שתת המרחב יהיה שווה למרחב כולו. לכן t על, אם ורק אם תת המרחב עם t, שווה למרחב כולו u. רגע, מתי תת מרחב שווה למרחב? תת מרחב שווה למרחב כולו אם המימדים שווים. במילים אחרות, אני רוצה ש... המימד של תת המרחב עם T יהיה שווה למימד של המרחב כולו U. וזה בדיוק מה שהמשפט אומר, וסיימנו את ההוכחה. הפעם זה היה ממש ממש פשוט. תת מרחב כבר יש, תת מרחב שווה למרחב, אותו מימד, זה הכל. בואו נראה דוגמה. אבל שימו לב, שלו הייתי מגדירה העתקה T מביא ל-T, אז t בטוח הייתה על, כי אני מגדירה את t רק לתוך התמונה, אבל כמובן זו העתקה אחרת. t מביא ל-m-t ו-t מביא ל-u זו לא אותה העתקה, אלא אם כן מראש, אם t ו-u היו אותו דבר. טוב, בואו נראה דוגמאות. נסתכל שוב על העתקה מהמטריצות n על n למטריצות n על n, אופרטור, t של a שווה ל-a ועוד a-t. כבר ראינו אותה בשיעורים קודמים. מה אני רוצה לדעת? האם T על? כלומר, האם התמונה היא כל המטריצות מסדר אין הלב? אגב, זוכרים מה היה הגרעין של התמונה, של ההעתקה הזו? נכון, הגרעין היה כל המטריצות האנטי-סימטרית. ומה תהיה התמונה? התמונה תהיה כל המטריצות מהצורה A ועוד A, T. זוכרים איזה מין מטריצה זו A ועוד A, T? אה, A ועוד A, T תמיד מטריצה סימטרית. ולכן, כשאני לוקחת מטריצה כלשהי, לא משנה איזה, ואני מפעילה עליה T, אני מקבלת איזו שהיא מטריצה סימטרית. לכן, אם אני אקח מטריצה שהיא לא סימטרית, לא משנה איזה. העיקר שהיא לא מטריצה סימטרית. לא נוכל למצוא מקור למטריצה כזו, כי כל מטריצה שמפעילים עליה T, מקבלים משהו סימטרית. מטריצה שהיא לא סימטרית, אין לה מקור. מסקנה, t לא על. אנחנו לא מכסים את כל u, את כל המטריצות מסדר n על n, רק מטריצות סימטריות. הנה עוד דוגמה. הראו שההעתקה t מפולינומים ממעלה לכל היותר 2 ל-r2 שמוגדרת כמו שתכף נראה, היא על. מי זו העתקה? t של a ועוד bx ועוד CX בריבוע שווה a ועוד b פסיק a מינוס b. הפולינום הזה עובר לווקטור הזה ב-R2. מה רוצים להראות? שזה על. איך נעשה את זה? נסתכל על התמונה. איבר כללי בתמונה נראה ככה. לא משנה איזה פולינום אתם מפעילים עליו T, תקבלו משהו מהצורה A ועוד B, A מינוס B. אנחנו כבר יודעים שהדבר הזה הוא תת מרחב של R2. אבל איך אפשר לתאר את התת מרחב A ועוד B, A מינוס B? נכון, אנחנו כבר יודעים, זה הספן של 1, 1, תוציאו A החוצה 1, 1, ותוציאו B החוצה, תקבלו 1 מינוס 1. לכן הדבר הזה, האיבר הכללי של התמונה, הוא בעצם הספן של 1, 1, 1 מינוס 1. רגע, אלו הם בדיוק שני וקטורים ב-R2 בלתי תלויים לינארית, הם לא פרופורציונליים. מה זה אומר? יש לי לתמונה קבוצה פורסת עם שני וקטורים בלתי תלויים, ולכן מימד התמונה הוא 2. רגע, אבל t הולכת מהפולינומים ל-r2. כלומר, המימד של u גם הוא 2. קיבלנו שמימד התמונה שווה למימד של u? זהו. זה בדיוק אומר לנו ש-t היא על. זהו, חברים, סיימנו להפעם. נמשיך בשיעור הבא, ואז נראה דוגמה מסכמת לכל המושגים החדשים שראינו עד עכשיו. תודה רבה לכם.